אנשים, מה קורה את שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם טאג שאני חושבת שיהיה לי כיף לעשות אותו כי הוא קשור למשהו שאני וכל העולם ואשתו אוהבים, שזה בעצם טאג המוזיקה. מי לא אוהב מוזיקה? מי אוהב מוזיקה? רק אומרת. אז בוא נתחיל. זה היה פשוט דפוק. קיצור, בוא נתחיל. השאלה זה באלף, מיכל, לא בהי. אז השאלה הראשונה זה פייבוריט, בוא נגיד את זה באנגלית, בעברית, מיכל, בעברית. אנחנו בישראל. טוב, הלהקה או האומן, כאילו של מוזיקה, שאני הכי אוהבת ברגע הזה ממש, אז קשה להחליט, אבל אני חושבת שלהקה זה הקרנבריז, ומי שלא מכיר, דה קרנבריז, והאומן שאני הכי אוהבת לרגע זה, זה אד שירין. אני פשוט חולה על השירים שלו, בקטע מפחיד, סבבה. להקה אחת שאני תמיד חוזרת אליה, נראה לי זה די ברור, One Direction, איך לא, אני אפילו לא אתחיל. אני אסיים כאן. המוזיקה ברקע שאני הכי אוהבת מסרט. זה נראה לי פשוט מאוד נוסטלגי. זה של הארי פוטר. עוד מהסרט הראשון אני זוכרת את זה. מה השירים הכי אהובים עלייך מכל הזמנים? אז כמובן יש את השיר הזה. אפולג'ייז של טים בלנד, ככה אומרים את זה? השיר הבא שאני תמיד חוזרת אליו זה השיר של לורד שקוראים לו טניס קורט. השיר הכי מביך שלך שיש לך בפלייליסט. אני לא חושבת שיש לי שירים מביכים, בוא נראה. אני חושבת שהשיר הזה I'm a gummy bear, na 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 gummy bear, na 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 gummy bear. כן, אז זה לא מביך, אבל פשוט אתם יודעים, כן. טוב, שלושת השירים שאני הכי מקשיבה להם בפלייליסט שלי, אז בוא נראה לאיזה שירים אני הכי הרבה מקשיבה. אז יש פה ריגה ריגה, יש פה הוא שמע הכי הרבה, זה שואו מי של קריס בראון. אני תמיד חופרת לחברות שלי עם השיר הזה והן כבר מתחרפנות ואמורות מיכל, די. השיר השני זה של זמר שעושה כל מיני קאברים ויש לו גם שירים משל עצמו. הוא מאוד מוכר ביוטיוב, אני גיליתי אותו איכשהו, וקוראים לו סטומו, והוא באמת אחלה, אתם חייבים ללכת לבדוק אותו עכשיו. אז זה השיר שלו שאני מאוד אוהבת שקוראים לו Kings and Queens. והשיר השלישי זה לויאל של קריס בראון. Nothing for you. These hoes ain't loyal.
ההופעה שהלכת אליה שאת הכי אוהבת. וואו, זה קשה. אני לא הולכת כל כך להופעות, אז נראה לי של שירי מימון, שהיא באה להופיע ביישוב שלי. הזמר הכי פחות מוערך לדעתי. טוב, אז בואו אני בעצם אגיד לכם מי נראה לי הכי פחות מוערך. נראה לי שיש לי תשובה. אז ככה, הם שלוש בעצם. שלושה. זמר אחד, שלושה זמרים. אז יש את ג'סטין טימברלייק שהוא היה וחזר והיה וחזר. עכשיו הוא שוב פעם בתודעה שלנו עד שאנשים ישכחו ממנו ואנשים צריכים לזכור אותו כי הוא ענק. אני עדיין מקשיבה לשירים שלו של פעם. בואו תקשיבו לצלצול שלי. זה בעצם הצלצול שלי עכשיו. והזמר השני שאני חושבת שלא כל כך מוערך, זה כאילו מוערך, זאת אומרת לא נותנים לו מספיק קרדיט, מספיק פרסום, זה בעצם מישהו שגם פעם היה בתודעה והיום הוא, בוא נגיד פעם הוא היה בתוך להקה, האחים ג'ונס, והיום הוא בעצם סולן משל עצמו, ניק ג'ונס. אני חושבת שיש לו אחלה שירים ויש לו שיר שאני ממש אוהבת, שקוראים לו ג'לס, אני חייבת להקשיב, אני חייבת להשמיע לכם אותו, שהוא ממש לאחרונה הוציא אותו. אני פשוט חורשת על השיר הזה. והזמר הבא, השלישי שאני חושבת שהוא פחות מוערך ונה נה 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 נה, זאת בעצם זמרת שהיא, את האמת, היא לא בדיוק זמרת, היא התחילה בתור יוטיוברית יופי אמריקאית מחול, שבעצם היא ביוטי גורו באנגלית, שקוראים לה בטני מודה. ניסיתי לעשות מבטא. אנשים אומרים לה תישארי באיפור, תישארי בריקוד, כי עכשיו היא ברוקדים עם כוכבים וכו'. אבל לפי דעתי, הסינגל הראשון שלה פשוט מדהים. סבבה, יש לה רק שיר אחד, היא עדיין לא זמרת, אבל אני חושבת שאנשים יותר מדי יורדים עליה, כי סך הכל היא שרה מאוד יפה, וגם השיר הוא ממש אחלה, אז למה לא להקשיב לו? השאלה האחרונה זה מילות השיר, איזשהו משפט הכי אהוב עלייך מאחד השירים. אז It's too late to apologize. לא. וואו. הלב שלי עדיין ריק, עדיין ריק, כאילו לא נגעתי בו שנים. סתם לא. האמת שלא יודעת. לא יודעת. Who says you're not perfect? אבל בסך הכל בסדר, הכרתי מישהי אחרת שהצל שלה, וואו, והחיוך שלה מזכיר לי את שלך. אין לי מושג. טוב, אז זהו. בקיצור, אני אמשיך להקשיב למוזיקה. ואם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון של של הפלייליסט שלי, אז אני אשמח לעשות. אז פשוט תגידו לי, שיהיה לכם יום נפלא והרבה מוזיקה בלב. ביי אוש!